ברוכים הבאים לאתגר חמש, אני דוד, הפעם נעזר בזהות של סכום הריבועים כדי לפתור משוואות טריגונומטריות. אז בואו נתחיל. למדנו מהן זוויות טריגונומטריות. אני מזכיר לכם, זווית טריגונומטרית יכולה להיות בין שני סינוסים, כמו פה, אבל יכולה להיות גם הזווית של סינוס בריבוע בטא ועוד קוסינוס בריבוע שווה 1. היא נקראת זהות מהסיבה שהיא נכונה לכל הצבה של מספר במקום בטא. היות שאני יכול להציב כל מספר אפשרי, זאת זהות ולא רק משוואה. כדי להתבלבל, נעזר בזהות הזאת כדי לפתור משוואות. מה שאנחנו נעשה כרגע, נפתור שלוש משוואות, שלוש דוגמאות, ונראה איך הדברים האלה באים לידי ביטוי. דוגמה ראשונה, שנייה ושלישית. נתחיל בראשונה. יש לי משוואה סינוס בריבוע x, עוד שני קוסינוס x שווה 1. הבעיה שיש לי פה, הבעיה שיש לי פה גם סינוסים וגם קוסינוסים מעורבבים ביחד. אני חייב לדאוג להפרדת כוחות, או שיהיו לי רק סינוסים, או שיהיו לי רק קוסינוסים. מי שתקוע לי פה בכל מקרה זה הקוסינוס. מתברר שאת הסינוס בריבוע אני יכול להחליף בקוסינוס בריבוע. איך? למדנו את הזהות שסינוס בריבוע בטא ועוד קוסינוס בריבוע שווה 1. מתוך זה אני יכול לקבל כל אחד משני הביטויים האלה. או שאני מבודד, כמו שרשום בצד שמאל, את סינוס בריבוע בטא, אני פשוט מחסר קוסינוס בריבוע משני אגפים, ואני אקבל שסינוס בריבוע בטא הוא 1 פחות קוסינוס בריבוע, או אם אני בוחר, אני יכול לבודד את קוסינוס בריבוע. אני פשוט מכסה במשני אגפים את סינוס בריבוע, ואז אני מקבל שקוסינוס בריבוע הוא 1 פחות סינוס בריבוע. כל החוכמה היא לבחור את מי אני מבודד. ברגע שאני בחרתי בתבונה את מי אני מבודד, קלי קלות. אז בואו נחזור למשוואה שלנו. הקוסינוס פה תקוע לי. את הסינוס בריבוע, אמרנו שאני יכול להחליף בקוסינוס בריבוע. לכן אני מבודד דווקא את הסינוס בריבוע, ואני מביע אותו באמצעות הנוסחה הזאת, שזה שווה ל-1 פחות קוסינוס בריבוע. את הביטוי הזה אני מציב במשוואה המקורית. והזמן אני מקבל, אחד פחות קוסינוס בריבוע, שזה הסינוס בריבוע, ועוד פעמיים קוסינוס שווה 1, קיבלתי משוואה של רק קוסינוסים, כבר יש לי חיים פשוטים יותר. אם אני רואה, אני שם לב, האחד הזה מתקזז משני אגפים, ואני יכול להוציא גורם משותף קוסנוס X. להזכיר לכם, קוסנוס בריבוע X, הכוונה היא לקוסנוס X, כולו בריבוע. זה בעצם אומר קוסנוס X כפול קוסנוס X. ולכן אני יכול בצורה כזאת להוציא קוסנוס X כגורם משותף, ומה שנשאר לי בתוך הסוגריים זה מינוס קוסנוס X ועוד 2. המכפלה של שני הדברים האלה שווה ל-0, מה שמחייב שאו ה... ראשון שווה לאפס, או שהשני שווה לאפס? נתחיל דווקא עם השני. מתי מינוס קוסינוס איקס ועוד שניים יכול להיות שווה לאפס? זאת שאלה מצוינת. בואו נזכר מה הערכים שקוסינוס יכול לקבל. הערך הכי קטן של קוסינוס איקס הוא מינוס אחד. הערך הכי גדול של קוסינוס איקס הוא פלוס אחד. לכן מינוס קוסינוס איקס יכול לנוע בין אחד לבין מינוס אחד. נוסיף לו שתיים. הוא לעולם לא יכול להיות אפס. בעצם החלק הימני הזה, האופציה הזאת שמינוס קוסינוס X ועוד עוד 2 לא מתקיימת, וכל מה שנשאר לי זה למצוא את החלק השמאלי, מתי קוסינוס X שווה לאפס, שזאת משוואה פשוטה שאנחנו כבר ממש יודעים לפתור אותה, קוסינוס X שווה לאפס כל פעם שאני נמצא פה למעלה במעגל, או פה למטה במעגל, ולכן הפתרון כפי שרשום פה, 90 מעלות ועוד. לא k 360 אלא k 180 מעלות כי אני יכול להוסיף חצאי סיבובים וכל פעם שאני מוסיף חצי סיבוב אני מסודר. דוגמה שנייה, סיפור חדש, הנה המשוואה שלי, 2 פחות 2 סינוס x פחות קוסוס בריבוע x שווה 0. אותה בעיה שהייתה לי קודם, יש לי פה עירוב של סינוס x מצד אחד וקוסוס בריבוע x מצד שני. ראשית חוכמה או רק סינוסים, או רק קוסינוסים. אני יכול לבטל את זה שבריבוע. אני לא יכול לבטל את זה שהוא לא בריבוע, ולכן אני תקוע עם הסינוס X. מה שמחייב אותי, להמר את הקוסינוס בריבוע לסינוס בריבוע. איך אני עושה את זה? באמצעות הזהות שהייתה לי קודם. קוסינוס בריבוע X שווה ל-1 פחות סינוס X. את הקוסינוס בריבוע, במקומו אני פשוט מציב את 1 פחות סינוס בריבוע. מה קורה לי? 2, העתקתי, פחות 2 סינוס x, העתקתי, פחות, במקום קוסינוס בריבוע, פחות 1 מינוס סינוס בריבוע x. צריך להתארגן פה עם הסימנים טיפה, כדי שהדברים יסתדרו, ואני מקבל פה איזושהי מין משוואה מאוד אה, לא ברורה, 2 פחות 2 סינוס x, ופחות 1, ועוד סינוס בריבוע x. כל זה שווה 0, בואו נעשה קצת סדר, וקיבלתי פה משוואה, סינוס בריבוע x. שהכוונה היא לסינוס x כולו בריבוע, פחות פעמיים סינוס x ועוד אחד שווה 0. עכשיו תשימו לב שזאת לא משוואה ב-x, זאת כן משוואה ב-x. ובכל זאת הנעלם שיש לי פה הוא סינוס x. אילו הייתי מסתכל על המשוואה הזאת בתור הנעלם הוא סינוס x, הייתי פה מקבל משוואה ריבועית. אם למשל נקרא לסינוס x בשם... t. בואו ניקח t. נקרא לו t ונראה מה אני מקבל. אז במקום sin בריבוע x, אני מקבל t בריבוע. במקום מינוס פעמיים x, אני מקבל מינוס שני t ועוד אחד. קיבלתי את המשוואה הריבועית הקלאסית, t בריבוע פחות שני t ועוד אחד. פחות שני t ועוד אחד זה אפס. מזכיר למישהו משהו? נוסחות כפל וכך הלאה, זה בעצם t פחות אחד. כל זה בריבוע שווה לאפס. מתי מספר ביטוי בריבוע יכול להיות 0? רק אם הוא עצמו הוא 0. זה יכול להיות רק אם t מינוס 1 בעצמו הוא 0. וזה קורה רק כאשר t1. כלומר, את החלק הריבועי פה אנחנו יודעים לפתור מחטיבת הביניים, זה לא בעיה. החוכמה היא לזכור שבעצם מי הוא t? הוא סינוס x. כלומר, בעצם יש לי פה משוואה טריגונומטרית, סינוס x שווה 1. אנחנו גם כבר יודעים לפתור עם מעגל טריגונומטרי פשוט מאוד. מתי הסינוס מקבל אחד? תמיד פה, כאשר נמצא פה בנקודה העליונה שעל המעגל, זה המקום היחיד לאורך המעגל שאני מקבל סינוס אחד, ואכן הפתרון כפי שרשום פה למטה, 90 מעלות ועוד מספר שלם של סיבובים. סיימנו את דוגמה 2, עוברים לדוגמה 3. מה המשוואה שיש לנו פה? משהו יפהפה. שמונה פעמים, סינוס בריבוע, ועוד פעמיים, קוסינוס, כל זה שווה לשבע. מי שהמציא את המשוואה הזאת, מגיע לו פרס נוביל. שוב אותו סיפור, אני רק רוצה או סינוסים או קוסינוסים. את מי אני יכול להמיר? אני תקוע עם הקוסינוס, אותו אני לא יכול להחליף, את הסינוס בריבוע אני יכול להחליף לקוסינוס בריבוע, ואני משתמש בזהות שיש לי פה, סינוס בריבוע x שווה ל1 פחות קוסינוס בריבוע x, אני פשוט... מציב את זה פנימה. אני מקבל את כל הביטוי הזה, שמונה פעמים, אחד פחות קוסינוס בריבוע, ועוד פעמיים קוסינוס שווה שבע. אני מציב, קוסינוס x שווה ל-t, עושה סדר בעניינים, ואני מקבל שמונה פעמים, אחת פחות t בריבוע, ועוד שני t שווה לשבע, קיבלתי סתם משוואה ריבועית רגילה. אני צריך לעשות בסדר, לארגן אותה, ליישר את הדברים, ואני מקבל משוואה מאוד סטנדרטית, מינוס 8T בריבוע, ועוד 2T, ועוד 1 שווה ל-0, ואותה אני פותר באמצעות נוסחת השורשים בצורה הפשוטה ביותר. צריך לזהות את A הוא מינוס 8, B הוא 2, C הוא 1. בדיסקרימיננטה b בריבוע פחות 4ac ויוצא בסופו של דבר מה שיוצא יש שם מינוס 2 פלוס מינוס 6 חלקי מינוס 16 בסופו של דבר אני מקבל אחרי כל החשבונאות הזאת שני פתרונות t1 מינוס רבע ו t 2 חצי. מי זה הטים האלה? הטים האלה בואו נזכר הטים האלה זה בדיוק קוסינוס x כלומר קיבלתי שקוסינוס x יכול להיות חצי, או קוסינוס x יכול להיות מינוס רבע. מה זאת אומרת הקוסינוס הוא ככה או ככה? קוסינוס מדבר על ימינה-שמאלה. זה אומר, או שנמצא חצי ימינה, או שאני רבע שמאלה. בואו נסתכל על זה לאט לאט ובמדויק. הצבנו t קוסינוס x, פתרנו את המשוואה, ולכן קיבלנו שקוסינוס x שווה חצי, או קוסינוס x שווה מינוס רבע. מה זה אומר לי? ארבעה קבוצות פתרון. שתיים עבור קוסנוס x שווה חצי, שתיים עבור קוסנוס x שווה מינוס רבע. איך עבור חצי? עבור חצי. הקו שלי, הזה, חצי ימינה, יש לי שתי זוויות במעגל שנותנות לי קוסנוס שהוא חצי. ואני מקבל גם את שתי האפשרויות של מינוס רבע, שמינוס רבע שמאלה. וככה אני מקבל ארבעה פתרונות. אני פשוט נעזר במחשבון, ומה שיוצא, אני מרוצה. קוסוס x שווה לחצי, מקישים במחשבון, יוצא שקוסוס שווה ל-60 מעלות ועוד ציובים שלמים. בזכות הזוגיות של קוסוס, אני יודע שאחד הפתרונות האחר, הוא מינוס 60 מעלות ועוד ציובים שלמים. אותו דבר בדיוק נכון עבור מינוס רבע, מחשבון, קוסוס x יוצא לי. 104 מעלות נקודה 48 ועוד סיבובים שלמים. בזכות הזוגיות אני יודע גם שמינוס 104 מעלות נקודה 48 ייתן לי אותו פתרון. וככה קיבלתי ארבעה קבוצות של פתרונות למשוואה היפיפייה הזאת. אז זהו, ראינו בעצם איך משתמשים בזהות הזאת, סוס בריבוע בטא ועוד קוסינוס בריבוע בטא כדי לפתור משוואות. חוכמה, לדעת כל פעם את מי אני מבודד ואיך אני נשאר רק עם פונקציה אחת, או רק עם סינוסים או עם רק קוסינוסים. תודה רבה.